רבי חזקיה פתח, כתיב כשושנה בין החוכים, מן שושנה, דה כנסת ישראל. בגין דאית שושנה ואית שושנה, מי שושנה דהי בין החוכים, אית בה סומק וחיבר. אוף כנסת ישראל, אית בה דין ורחמי, מה שושנה, אית בה תליסר עלין, אוף כנסת ישראל, אית בה תליסר מחילין דרחמי, דסחרין למכל צטרהה. אוף אלוקים דהכה משעתה דהתקר, אפיק תליסר תיבין לסחרה, לכנסת ישראל ולנטרה לה. ולבטר ידקר זמנה אחרה, עמי ידקר זמנה אחרה, בגין לאפקה 5 עלין תקיפין דסחרין לשושנה. ואינון 5 עקרון ישועות, ואינון 5 תרעין, ועל רזה דה כתיב, כוס ישועות אסה, דה כוס של ברכה. כוס של ברכה יצטריך למהווי על 5 אצבען ולה יתיר, כגוונה דשושנה דיתווה על 5 עלין תקיפין, דוגמה ד5 אצבען, ושושנה דאי כוס של ברכה. מאלוקים תניינה עד אלוקים תליטאה 5 תיבין. מכאן ולהלה אור דהתברי והתגניז והתכליל בברית, ההוא דעל בשושנה ואפיק בה זרעה, ודא יקרי עץ עושה פרי אשר זרעו בו, והוא זרע קיימה בעוד ברית ממש. וחמה דדיוקנה דברית הזדרה ב40 וטרן זיווגין דהוא זרעה, כך הזדרה שמה גליפה מפרש ב40 וטרן אדוון דעובדה דבראשית.